לי מתן, מה, אתה ג'ובניק? אני רלש. אתה פקידה. מה? אה? אנחנו מגחניקים. הדבר הזה אנחנו שומרים? הדבר המאוד חשוב הזה, אתם מסכנים את החיים שלכם. זה מתנגן לך את המוח, מסרטן לך את הביצים. או להפך. אחי, תגיד, מה הלחץ? מה זה, הפתש ראשון שלך? כן. בסדר, אבל תלמדו אתכם לראות, נכון? אנחנו נצטרך לראות? כל השבוע השמירות הזה זכרת. מה זה, מה קורה פה? אולי נשים לבית שעד, זה לא רחוק. מה פתאום? אתם לא משאירים אותי פה לבד. תעצרו! תעצרו! כל היום החבר'ה מסביבך מסלסלים, בסוף אתה חייב להתרגל. מה אתה דואג? הצבא שומר עליך. אני תשמור עליי, בבקשה. דווקא אני מכיר סרטים מאוד מעניינים שמתחילים ככה.